אז היי כולם, היום אני רוצה לעשות לכם סליים עם דבק שקוף. אני רק מנסה, לא בטוחה, לא ניסיתי את זה מקודם. אז המוצרים הם דבק שקוף, לובן, כלין, אבקת ניקוי והברקה שהיא לימון. מי שרוצה לראות אותה בבקשה. זה חברת כלין, ואני יש לי את הדבק השקוף הזה. אין לי כל כך מלא בזה, אבל אוקיי, אז בואו נעשה את זה ואני אלך לשים מים חמים ואחזור. עד שהמים תתחמם זה לוקח לי זמן, לא יודעת כמה זמן זה לוקח. אוקיי, יש לי אחד כזה שבוע טיפה, ממש טיפה. והשני, אבל ממש טיפה לא, אני אנסה לשפוך. מנסה. כן, זה של החברה הזאת, יש לי גם דבק לבן, כרגיל, פלוס 2 קטנים, אבל אני לא צריך אותו לסרטון הזה, אני צריך אותו בשביל לנסות. אני מנסה, בלי פרסיל זה לא רעיל, אז בואו נמשיך. זה נצטרך. מי שלא מכיר, כאילו, אני רק אומרת לכם, אני מעדיפה גם. אני אנסה. אני הולכת להביא את המים, אז ביי לבינתיים. תיזהרו, יש לי כאן כוס מים פתוחים, צלחת, משהו להרבות אותו, אני לקחתי מזלג, אז בואו נשפוך את המים החמים. נשפוך מהאבקה. כן, מאוד אפשר. תדעו שאם עכשיו הדבק שקוף יהיה בצבע לבן, אז תרדו עד שכולם הם תהיה בצבע של אבקה, וגם זאת נמסה אבקה. עד שבאים גם יצא לה כזה בוט, ככה כאילו כמו סטבון כזה.